שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, שיהיה לכם, לכולנו, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, אמן. לקרואים שייקה, אנחנו במפגש תמך מספר 4, בקורס לתוך מידע עסקי ממוחשב, a.k.a. אקסל. אחרי שבמפגשים הקודמים דיברנו על המבנה הכללי של אקסל, ועל עיצובים, ועל מיונים וסינונים, והתחלנו בקטנה בקטנה לדבר על חישובים, היום, כל היום, בגדול, ולגבי פונקציות. סוגים מסוימים של חישובים שמובנים באקסל, המשמעות שלהם ואופן היישום שלהם בהקשרים שונים. זהו, אנחנו נתחיל לעבוד. היחידות הרלוונטיות בסילוש הן 6 ו-7, אז בואו נראה איך זה קורה. נלך לפה, דסקטופי. ותודה על הסבלנות רבותיי, ואתם תגידו לי אם אני לא ברור או מהיר מדי. אני לא אעבור על הדבר הזה, זה רק אינדקס של מה הולך להיות, ואני אתחיל מיד בתרגיל ראשון, שהוא תרגיל מאוד מאוד, יותר נכון רקע לתרגיל ראשון, שהוא מאוד מאוד בסיסי. אז אני אתחיל בנושא הראשון, מה זה פונקציות בכלל? מה זה פונקציות? אוקיי, חלק מכם מכירים את זה, אבל במידה ולא, פונקציה זה בעצם פונקציה היא כלי מובנה לביצוע סוג ספציפי של חישוב או תהליך באקסל. הדוגמה הכי פשוטה לפונקציה היא סאם, פונקציה שיודעת לסכום ערכים באופן רציף. כלומר, במקום לסמן אותם זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, הפונקציה יודעת לחול על כל הערכים ולחשב אותם. קיימות פונקציות רבות ונוספות ממגוון סוגים ולמגוון מטרות. סטטיסטיקות, חיפוש מידע, מתמטיות ועוד. אנחנו נרצה להגדיר בצורה כללית את המבנה של הפונקציה, את אופן כתיבתה, זה נקרא תחביר או סינטקס, תכף תראו גם מה הרלוונטיות של זה למבחן ולהיות תותח או תותחית באקסל, כדי לדעת איך ליישם את הפונקציות עצמן, זה כמובן חשוב, אבל גם לקבל הבנה רחבה יותר שתאפשר לנו ללמוד פונקציות נוספות. זה בעצם הכיוון שלי. אני בא ואומר בסופו של יום, ברור שאני לומד קצת פונקציות, יש הרבה מאוד פונקציות נוספות, אני רוצה לקבל הבנה. אם אומרים לי ליישם פונקציה חדשה, איך אני עובד, לפי מה, וכן הלאה, למה אני שם לב. טוב. עם הדבר הזה אני יוצא לדרך, וכמובן אני אתחיל מהפונקציה הראשונה ומהדגמתה. פונקציית סם מסביב, אז בואו נראה את פונקציית סם. נרשום כאן שאלה אחת, פונקציית סם בסיסית, רובכם מכירים אותה, ונאמר או נרשום את הדבר הנחמד הבא. בואו נראה איפה אתם. צריך לקחת מתנדב או מתנדבת מהקהל, דניאל בן עמי קיבל את הדיווח הבא לגבי, נקרא לזה, עלויות שכר של קבלני משנה בחברה שלו. מספר קבלן, עלות שכר, 4, 32, 28, 19, מספיק 4 רשומות. עלות השכר היא 60,000, 75,000, 10,000 ו-12,000. יופי. הדבר הבסיסי שאנחנו רוצים, הנדרש, חשבו באמצעות פונקציית סם את עלות השכר של הקבלנים, הממוצעת של הקבלנים, ואחרי זה אנחנו נוסיף על זה עוד כמה חישובים נוספים כדי שיהיה לכם כיף. אז אולי נוסיף את זה למה שנקרא נדרשי משנה, שיהיה לכם כיף, זה א', זה ב', מהו השכר הממוצע
בחברה או עלות השכר הממוצעת ובהקשר הזה, ואז אנחנו כמובן נראה עוד פריטים ועוד רכיבים באמצעות פונקציה מתאימה. מצאו את השכר הגבוה ביותר, רואים אותו בעין, אבל נרצה פונקציה שיודעת לעבוד גם על רשימה מאוד גבוהה, ובאמצעות פונקציה מתאימה, מצאו את השכר הנמוך ביותר. תכף אנחנו נראה פונקציית סם בסיסית ופונקציות אחרות. יופי, אלה הנתונים ואין בלתם. עכשיו עם זה אני רוצה לעבוד ואני שואל את עצמי, מעניין, מעניין, יש פה איזה יישום מסוים, האם אני יכול להפעיל כאן איזשהו תהליך טכני? והתשובה היא כן, כמובן, יש פונקציה לכל דבר כאן, ואני רוצה להעתיק את הנתונים הללו למטה כדי להראות את זה. אז יהיה לנו כאן את פתרון שאלה אחת, כי אנחנו לא אוהבים לקלקל את הטבלה היפה הזו עם פתרון, ואחרי זה נעשה גם שאלה ממבחן, אל תדאגו. פתרון שאלה אחת, הנה, זו הטבלה, ומה שאנחנו אוהבים לעשות, זה בעצם לחשב כאן סכום שכר, ממוצע שכר, שכר מקסימלי או מירבי, ושכר מינימלי. כל אחד מהערכים הללו ייצג את התוצאה המתאימה, וכדי שיהיה לנו קל וכיף, אני גם ארשום פה בצד את שם הפונקציה שאותה אני מפעיל, למרות שכמובן נוכל לראות אותה גם בתוך הכתיבה עצמה, נכון גייס? אז זה סם, זה אברג', שכר מקסימלי זה מקס, שכר מינימלי זה מין. עכשיו, איך אני כותב פונקציה? לאט. אני קודם כל מתחיל, כמו שכולנו יודעים, כשאני עובד על פעולה חישובית, לא רק רישום טקסט, באמצעות הסימן שווה. כשאני כותב שווה, אקסל אומר, אוקיי, אז אתה רוצה לבצע חישוב כלשהו, או פונקציה כלשהי. אומר לו, כן. הפונקציה שאותה אני רוצה ליישם, היא פונקציית סם, S, U, M, ואז כל מה שאני צריך לעשות, זה לפתוח סוגריים, ולסמן את טווח הערכים שאותו אני רוצה לסכום. שימו לב שבמצב כזה לא מוצגים לי כל התאים ברצף בתוך הסוגריים כשסימנתי אותם, אלא יש לי את התא הראשון בטווח, את התא האחרון בטווח עם נקודותיים בין הערכים. כשאקסל רושם תא מסוים, נקודותיים, תא אחר, הוא מתכוון לזה שאני רוצה לעבוד על כל הטווח שביניהם כולל. זה בגדול הרעיון. אגב, חדי העין או בעלי הידע באקסל מביניכם ודאי אומרים, שי, אתה יכול לחשב סיכום, יש לך פה כפתור ואתה יכול לעשות את זה יותר מהר וכולי. הכל טוב ויפה, אבל לרוב הצרכים שאותם אנחנו נבצע, גייז, אנחנו רוצים להיות מסוגלים לעבוד עם כל פונקציה בעולם. וכשאני רוצה ללמוד לעבוד עם כל פונקציה בעולם, אני רוצה ללמוד את הדרך הארוכה והמלאה. נכון שיש קיצורי דרך לחלק מהדברים, אבל הכתיבה היא מאוד חשובה והיא מיומנות מאוד משמעותית. יתרה מכך, אם תרשו לי להיות מתרגל, בבחינה עצמה לא יהיו לכם כפתורי קיצור וכן הלאה. בבחינה עצמה תצטרכו לבחור, תכף נעשה תרגול לדוגמה, בהיגד שמתאר את כתיבת הפונקציה. לכן, שוב, כדי להתמקד בסגנון בחינה ובהפנמה של העקרונות, לכל אורך הדרך בפונקציות, אולי למעט מקרים חריגים, אני הולך לכתוב את הפונקציה במלואה, אוקיי? אז אני סוגר את הדבר היפה הזה, סוגר את הסוגר, ובגדול סיימתי, יש לי סיכום של הערכים. עכשיו, אני רוצה לרשום את זה גם בצורה מאוד מפורטת, שיהיה לכם נוח. אז קבלו, שי תסביר, לא הבנתי או לא עקבתי. זה טיפ נוסף. אפשר תמיד להציג, נניח שאתם קוראים את הדבר הזה, ואתם לא מבינים מאיפה הגיע המספר, בסדר? אז אפשר ללחוץ דאבל קליק, כמובן, להיכנס ל-Enter Mode או ל-Edit Mode ולראות מה קורה, אבל אפשר עוד דבר. אפשר לעשות, שימו לב, שווה, אולי ארשום את זה כאן, שווה, קבלו, זה טיפ ממני, בדרך כלל אנחנו לא שואלים על זה במבחן, אבל טיפ ממני, פורמולה, טקסט. מילה קצת ארוכה, אני יודע, אבל כשאני כותב את המילה
פורמולה טקסט, פותח סוגריים ומפנה לתא מסוים, למשל לפה, וסוגר. אקסל מציג לי את הנוסחה שבתוך התא, וזה מדהים, קבלו? אז עכשיו ליד כל נוסחה אני יכול באופן אוטומטי וקל, גם אם הנוסחה פה מאוד מורכבת, גם אם הייתי כולל פה עוד 700 איברים, תיאורטית, כן? לא רלוונטי פה, אבל בגדול. הפורמולה טקסט מתעדכן אוטומטית, שזה מה שיפה. וואו, מגניב, אתה יכול לרשום לנו את זה, סתם שנדע? כן. אז קודם כל נעמיק בסם עצמו. אמרנו, מתחילים בסימן שווה להתחלת פעולה חישובית, מתחילים בסימן שווה כל פונקציה או פעולה חישובית, ואז יש לנו את שם הפונקציה, במקרה שלנו סם, ואז יש לנו בסוגריים את טווח הערכים עבורם מבצעים את הסיכום מהתא הראשון בטווח נקודותיים עד התא האחרון. יופי. אני מקווה שזה בסדר, ואם לא אתם מספיק נחמדים כדי להגיד לי. ואמרנו, טיפ קטן, כתיבת פורמולה טקסט ולחיצה על תא כלשהו מציפה אוטומטית את הנוסחה באותו תא, שזה מה שעשינו, זה פחות קריטי כרגע, אבל סתם טיפ נחמד, נשים את זה בקטן. אוקיי, באופן מאוד דומה, ואם אני מתקדם מהר, בבקשה תגידו לי, כי זה בגדול אותו דבר, אבל אני לא רוצה להרגיש שאני רץ, מי שלא נעים לו לקטוע אותי באמצע, יכול לכתוב לי, שייקה ברקס, פונקציית אברג', פונקציית אברג' מחשבת את הממוצע, שכר גבוה, שכר נמוך, שכר ממוצע. אני יכול לציין, שווה average, לא פה, סליחה, כאן, average, וגם פונקציית average היא פונקציה מאוד פשוטה. פותח את הסוגריים, מסמן, קליק, גרירה, את כל טווח התאים הרלוונטי שכולל את הערכים עבורם אני מחשב ממוצע, וסוגר את הסוגר. תראה רגע, אין בעיה. פורמולה טקסט הוא חברו הטוב של האדם, וזה מאוד מאוד דומה. לגבי שכר מקסימלי ושכר מינימלי, אותו רעיון, פונקציית מקס ופונקציית מין, וכמובן שכאן אני יכול לזהות את זה כי יש מעט מאוד ערכים, אבל בעולם האמיתי הפונקציה הזאת תדע לעבוד גם על טבלה עם מיליון שורות, אז מאוד נוח למצוא את הגבוה, את הנמוך וכן הלאה. נכתוב שווה, שייך מתחילים עם שם הפונקציה, עם מקס, פותחים את הסוגר, מסמנים את כל הערכים, סוגרים את הסוגר, החיים הם דבש, אני מצפה לקבל 75,000, תסכימו איתי? למה שוי? כי 75,000 זה ערך הגבוה מבין כולה, פונקציית מקס מחזירה ערך מקסימלי, את הערך הגבוה ביותר, nicely done. יופי, עבד טוב. ונראה אם פורמולה טקסט עובד, כמה אתה יפה. אחרון אחרון חביב בינתיים, תכף נוסעים עוד פונקציות, או הערה בצ'אט, תודה רבה. שואלים אותי, האם בסעיף א' זה הסכום של כל המשכורות? נכון? נכון. עלות השכר הכוללת של הקבלנים. תודה רבה על התיקון. כאן, בבית בלבד, זה הממוצע. תודה רבה לך. אפילו אני ארשום אולי כאן גם את הסעיפים שיותר ברור. א', ב', ג', ד', בזכותך. ושכר מינימלי, זה כמובן מין שווה מין. פותח את הסוגר, משחק את העניינים. איזה כיף.
אנחנו ממשיכים להשתעשע, ואני רוצה לבוא ולייצר לי עוד כמה התייחסויות. אבל אני לא רוצה לעשות את ההתייחסויות האלו באמצעות הנתונים הללו, אני אעשה משהו טיפ טיפונת אחר. So. בואו לפה ותעצרו אותי אם אני רץ, אבל פשוט חבל לי לבזבז זמן על שטויות. אוקיי, יופי. אני אעשה שאלה 1.1 שמתייחסת יותר לסגנון של מבחן בנושא הזה, שאלה קלה בסגנון מבחן, רק כדי שיהיה לכם כיף ולא תחשבו שאני רק עושה דברים כלליים. הנה, שאלה פשוטה בסגנון מבחן בנושא. אוקיי, אוקיי. ואז אני אומר, אמנדה עובדת במפעל לייצור נקניק. להלן נתונים לגבי היקפי הייצור מנקניק בתאריכים שונים. תאריך יחידות נקניק, ואז יש לנו 23 בינואר 2024, 24 בינואר 2024, וכן הלאה וכן הלאה. אפשר להוסיף כל עוד הרבה תאריכים. יופי. עכשיו, מספר יחידות הנקניק המיוצרות בכל יום זה לא באמת משנה, אני יכול גם לעשות פונקציה שממציאה לי נתונים או לבקש מצ'אט GPT, אבל לא משנה הרעיון, יופי. עכשיו, כדי שדבר כזה יהיה בסגנון מבחן, אני צריך להציג לכם צילום מסך ומקום להשלים את המידע, ובהקשר הזה אני מסמן פה למטה, סך ייצור נקניק, נזיז טיפה, בדרך כלל יהיה לכם פה איזושהי תיבה כזאת יפה מסומנת, לפעמים, גם אם לא תמיד, במבחן אנחנו אפילו מסמנים חץ ככה שתדעו בדיוק במה מדובר והיכן צריך להשלים את הנתון המתבקש, בשאלה אמריקאית, יופי. ואז לפניכם מספר טענות. לגבי האפשרות להשלים בתא C70 פונקציה או נוסחה שנקרא לזה תסכום את היקף ייצור הנקניק בכל טווח התאריכים הנתון בטבלה. אוקיי? ואז אנחנו כותבים א' שווה C62 נקודתיים C68 ב' סם C62 נקודתיים C68 דולר לפני 62 דולר לפני 68 ג' סם C62, C68, ד', סם, C62 פלוס C68, והי, זה יהיה, אופס, למה אני מתחיל מפה, תכף תראו, C62, C63, C64, C65, C67, ואז כמובן צריך לסמן את הטענה הנכונה וכולי, והשאלה מה נכון פה לדעתכם. וקודם כל נלך טענה טענה. קודם כל זום יוזר אומר לי שהתשובה היא ד', אוקיי, תכף נבדוק זומי. אני מתחיל מ-א', בסדר? א' היא כמובן טענה שגויה, כי סתם לסמן טווח של תאים לא עושה עליהם שום דבר. אתה אומר, מפה עד פה. אבל מה לעשות עם זה? אקסל לא יודע. אם אגב אתה תזין את הפונקציה הזאת, תדעו, תראו סתם בשביל הספורט, C62, C68, תלחץ Enter. מה זה זה? ספיל, מה זה ספיל? בדרך כלל הוא יעתיק את הטווח, הוא יכתוב שגיאה, לא מתאים. הלאה.
ב' שם או רגע, ב' נראה מתאים, לא? שם C$62 עד C$68. שם זו פונקציית סיכום. ולמה דולרים? שי, הרבה פעמים כשעשינו פונקציה עשינו דולרים, לא? תיזהרו. דולרים אנחנו עושים כאשר אנו מתכוונים לגרור נוסחה ורוצים שההפניה תישאר קבועה. חבר'ה, האם אני הולך לגרור את הנוסחה של סך ייצור הנקניק או שהיא במקום אחד ויחיד? התשובה היא במקום אחד ויחיד, ואם אין גרירה, אין שום סיבה לקבע את הערכים. כל המקרים במפגשים הקודמים שבהם הראינו את המשמעות של דולר, זה מצב שבו גררנו את הנוסחה, הוספנו מע"מ לכל המוצרים, הוספנו ערך לכל הנתונים, ורצינו להפנות באופן קבוע גם כשגוררים. אין פה גרירה, אין פה שכפול, לא צריך דולרים. אז פתרון, א' שגוי כי הוא כלל לא מגדיר את הפונקציה הנכונה לביצוע סיכום. ב' שגוי הועיל, ובהינתן שהפעולה מבוצעת בתא אחד ויחיד, התא הצהוב, ללא גרירה או שכפול, אין שום צורך לקבע דולרים. כזכור, קיבוע כזה חיוני רק כאשר גוררים נוסחה ורוצים לדאוג שההפניה תישאר קבועה. כאן החישוב הוא בתא אחד ויחיד, כאן הוא לא נגרר, כאן דולר זה מיותר. אגב, זה לא שאקבל תוצאה שגויה אם אקבע, אבל בקורס שלנו חלק מהחשיבה האקסלית הנכונה זה להימנע מקיבועים מיותרים. זה מטומטם לרשום את זה ולבזבז זמן על דולרים וכן הלאה, אם אין בזה ערך. לכן, גם אם פעולה מסוימת יכולה לעבוד מבחינת התוצאה שלה, אבל היא לא יעילה, ארוכה מדי, או כוללת ערכים מיותרים, צריך להימנע מכך. בסדר? בדרך כלל אשכרה במבחנים אנחנו כותבים להימנע מקיבועים מיותרים, אז זה הסיבה. תשובה ג' נכונה לפי ההגדרה, כמו שאמר זום זום זום. יש גם הפניה נכונה לפונקציה בלי קיבוע, כי אין גרירה, עם טווח התאים בסוגריים עם נקודותיים ביניהם. תשובה ד' שגויה למרות שיש רק אלמנט אחד שמוביל לשגיאה, והוא פלוס בין הערכים בטווח. כאשר מגדירים פונקציית סם וגם הרבה פונקציות אחרות, טווח התאים מוגדר עם נקודותיים בין קצות הטווח, בין ראשון לאחרון נקודותיים, ולא עם סימן פלוס ביניהם. ואחרון אחרון חביב, ה' יעבוד גם הוא במידה מסוימת בדמיון לכך שגם ב' עובד. ההבדל הוא, גייז, שבסעיף ה' אני עובד עבודה של חיל האוויר המצרי, כלומר מאוד לא יעיל. מה זה להקליד ידנית? מה זה להתחיל לסמן אחד אחד? מה אתה משוגע? ואם יש לך מיליון תאים, לא חשיבה נכונה. סיכום, טווח רציף, תמיד נבצע עם סם ולא עם חיבור ידני. אמנם חיבור ידני של הערכים יוביל לתוצאה תקינה, אך הוא ארוך, מסורבל, מועד לטעויות, יכול לפספס משהו, ובקיצור, לא יעיל. מבחינתנו, תמיד כשנרצה לסכום טווח של ערכים, נשתמש בפונקציית סם בהתאם. זה כמו שאגב, אם אני רוצה לחשב average, אני יכול לחבר את כל הערכים ולחלק במספר הערכים, אבל זה מיותר, למה? פשוט תיקח את הפונקציה ותבצע average בהתאם, אוקיי? יופי.
אז מקווה שזה נתן לכם איזשהו ניחוח, צריך לתרגל את זה עוד הרבה, אבל זה הכיוון הכללי. יופי, עם הדבר הזה אני רוצה לייצר לנו עוד קצת משחקים. רגע, הנה. שאלה שתיים תהיה פונקציית ספירה. ממוצע מותנה ומניפולציה הנתונים. נשמע קצת מורכב, אבל אל תדאגו. שאלה שתיים. אני אומר כך, לפניכם נתונים, לפתוח את האופציה לשלוח קישור של הזום. מה זה לשלוח קישור של הזום, יובל? הכניסה היא דרך האתר, שנייה, אני רוצה לראות אולי למי שהייתה בעיה להתחבר, את אומרת? תעדכני אותי, בסדר? למה הכוונה? שתף בזה, אני אבדוק אם זה יכול לעבוד. למה אבל הם לא יכולים להיכנס מהאתר? אין לי בעיה כמובן, אבל באופן כללי למה לא יכולים להיכנס מהאתר? יש איזושהי בעיה באתר? שאני אדע, כאילו. אני אשלח לך בכל מקרה כרגע, שיהיה לכם, אבל אני צריך שתגידי לי, בסדר? כי אם יש בעיה רחבה, אני אמור לדעת ממנה ולטפל בצורה יותר כיפית. אז תעדכני אותי. ככה. הנה, תכף אני שולח. לא, אבל אני חייב שתעזרי לי ותגידי לי מה הם נתקלים, מה הבעיה, שלא יהיה לנו בעיות עם עוד סטודנטים וזה, ושזה משהו טכני, נדבר עם תמיכה. בינתיים שולח. יובל, אבל תבדקי לי איתם בבקשה מה התקלה. בינתיים שלחתי לך. אוקיי, אז שאלה שתיים. לפניכם נתונים לגבי ציוני סטודנטים וסטודנטיות בקורס ניתוח מידע עסקי ממוחשב במרכז האקדמי פרס, בואו להתאהב בקריירה. יש לנו את מספר הסטודנט או סטודנטית, יש לנו את ציון הבחינה. עכשיו, דבר אחד קטן שאני אעשה, מספר הסטודנט, אני סתם אעשה אותו בסדר רץ, כן? לא שזה משנה כל כך. לא, אתם יודעים מה? כן, אני כן אעשה את זה במספרים אקראיים. אוקיי, תודה על הסבלנות. וקבלו קטע. סתם כאילו זוכרים את הדיון שלנו, יש עוד פונקציה שצריך להכיר, אני גם אראה אותה בעיקר בסילה, במבחנים זה טיפה פחות עמוק, כי זה בעיקר יישום אקסלי, אבל יש פונקציה נחמדה שנקראת RAND, והפונקציה הזו היא פונקציה שיודעת לייצר מספרים אקראיים. זאת אומרת, זוכרים שהשתמשתי בצ'אט GPT להוציא כל מיני ערכים פיקטיביים? נניח שעכשיו אני רוצה להראות לכם ציונים דמיוניים של סטודנטים ולא בא לי להקליד אותם ככה אחד אחד. אני יכול להשתמש בפונקציה שתיקרא RAND, קבלו RAND. RAND זה מלשון randomize, זה מלשון, נקרא לזה אקראי, להגריל RAND, שבין 50 לבין 100, ואז אקסל ידע להגריל למעני ציונים בין 50 לבין 100, סתם כדי שיהיה כאן משהו יותר ככה מייצא, קבלו. סליחה, run between, טעות שלי. נרשום את זה פה. מספרים עגולים בלבד. טקסט. אתה יכול לכפול אותו ב-0 נקודה משהו אם בא לך, אבל run between כן. עכשיו, אם אתה רוצה משהו שהוא בין 0 ל-1, אתה עושה RAND רגיל. אבל RAND between זה מגריל ערכים. שומע את זה? הגרלת ערכים
בטווח בין שני מספרים, פונקציה שהשתמשתי בה. עכשיו שימו לב שהפונקציה הזו, ככה סתם שתדעו, היא פונקציה שנקראת פונקציה נדיפה. מה זאת אומרת? אם אני כותב פה שי השמן הלך לגן, אתם רואים מה קורה פה? סתכלו רק על זה, בסדר? איזה גן, גן חיות, איזה חיות, כל מילה שאני כותב משנה לי את ההגרלה מחדש. בעייתי? לכן, אחרי שאני עושה את ההגרלה הזו, לא משנה באיזה הקשר, מה שאני רוצה לעשות זה לסמן את כל הערכים. ללחוץ על קונטרול C, העתקה, ללחוץ על הלחצן הימני, ולבצע מה שנקרא הדבקה מיוחדת של ערכים. לא הבנתי כלום, שי. לאט לאט. אני כותב שהפונקציה היא rand between, בין 50 ל-100, ועוד הוספתי ואמרתי שלאחר ביצוע הפונקציה הזו וגרירתה לכל טווח הציונים, דאגתי לסמן את כולם, לבצע העתקה או קונטרול C, ללחוץ על הלחצן הימני ואז על הדבקה מיוחדת ואז על ערכים או values, ועכשיו המספרים יהיו בסדר ואתם רואים שהם לא משתנים יותר. זה הדבר הזה. בהרבה מקרים אגב אני עובד ככה כשאני בונה תרגילים ממבחן, לא תמיד אני עובד עם צ'אט GPT, לפעמים יותר נוח לי להמציא מספרים בצורה הזו. שי, אם היית עושה הדבקה רגילה, זה היה, כאילו, מה זה היה מראה לך? היה מחזיר לי את הנוסחה, אבל זה לא היה עוזר לי, כי הנוסחה כל פעם מגרילה מחדש, וזה מבאס. הבנתי. לשמור על הערכים קבועים. עכשיו, אוקיי, אבל זה לא הלב המיקוד שלנו. לב המיקוד שלנו אומר את הדבר הבא, קבלו. א', חשבו את ממוצע הציונים. ב', הוסיפו עמודה שתיקרא ציון אחרי פקטור, שתכלול את ציוני הבסיס בתוספת 5 נקודות, השתמשו בתא עזר לפי הצורך, רמז, יהיה צורך. ג', חשבו את חציון הציונים והסבירו את משמעותו. ד', באמצעות פונקציה מתאימה ציינו כמה סטודנטים נכשלו בבחינה, ציון נמוך מ-60, ויש לי עוד משהו מעניין? כן, באמצעות פונקציה מתאימה חשבו את ממוצע הציונים של העוברים והעוברות בלבד. אוקיי, אולי נוסיף עוד כמה דברים, אבל גם ככה חפרתי לכם. אז בואו ננסה לעבוד עם מה שיש, ומקסימום נוסיף עוד סעיפים אחר כך. אז יש לי כאן ציונים, אני רוצה ממוצע, אני רוצה לעשות עליהם ניתוח, איזושהי מניפולציה יפה, אני רוצה לראות אולי גם אחר כך, איך אני יכול לשאול על זה בבחינה. So, bear with me. לוקח את הנתונים האלה, קודם כל, לפה. מעתיק אותם כמו שהם, מאוד יפים. ואל תדאגו, בבחינה אתם תקבלו נתונים מוכנים, לא תצטרכו לייצר אותם, אבל זה מה שאני עשיתי כאן. ועכשיו, הצעד הראשון שלי הוא לחשב את ממוצע הציונים, כמובן, לפני פקטור, לפני בלגן. ממוצע הציונים, איך אני מחשב אותו? שייקי, average, נכון, שווה average, ואני סוכם את הכל, סליחה, מסמן את הכל כמובן. יופי. מאוד פשוט, בוא נראה מה היה הממוצע פה. מכוער. אני תמיד יכול להוריד או להגדיל מספר ספרות אחרי הנקודה העשרונית באמצעות לחצן ימני, עיצוב טעים.
מספר ולהתחיל לשחק, או להוסיף או להוריד ספרות אחרי הנקודה דרך התפריט העליון. בתפריט הבית יש לי חיצים עם אפסים לידם ימינה ושמאלה, הופ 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 הופ, תלוי בכם. בית, אני צריך להוסיף עמודה פה שתיקרא ציון אחרי פקטור. מה זה שי, זה גולש, כן? אנחנו נלחץ גם פה, אפשר גם כאן להשתמש ב-Rap Text וכו', אבל אני אעשה את המתווה המלא. עיצוב תאים, אישור, גלישת טקסט, זה מפגשים קודמים, ומה יהיה הציון אחרי פקטור? הוא יהיה הציון לפני פקטור פלוס 5 נקודות. עכשיו, אם אתם זוכרים, למרות שאני יכול פשוט לרשום שווה, זה ועוד 5, אין בעיה, בהרבה מקרים זה לא דרך יעילה, כי אם נרצה לשנות את הפקטור, נצטרך לשנות את כל החישובים. הועיל ומדובר במניפולציה, בתיקון קבוע על כל הערכים, אני משתמש בתא העזר. כמובן בבחינה, בדרך כלל יהיה תא עזר מוכן בצד, כאן נרשום פקטור 5. ועכשיו, כשיש תא עזר לפקטור, אז שווה ציון הבחינה בתוספת מה? פקטור של 5. האם סיימתי? האם מספיק לעשות ציון בחינה בתוספת פקטור שנמצא בתא הזה? התשובה לשאלה תלויה בתשובה לשאלה אחרת. האם אני מתכוון לגרור את הנוסחה או לא? יפה מאוד יובלי, כי אם אני לא מתכוון לגרור את הנוסחה, כמו שכרגע לא רציתי לגרור את הנוסחה הזו באופן עקרוני, תכף נראה, ובמיוחד אם אני לא רוצה לגרור נוסחה תוך כדי השערה של אחד או יותר מהערכים קבוע, אז אני לא צריך את הדולר. אבל במקרה הזה אני רוצה שלא משנה לאיזה ציון אני עובר, התוספת תמיד תהיה לפי תא קבוע שנמצא באותה שורה, תא הפקטור. אז ציון הבחינה ועוד מה? פקטור. ובפקטור אני מציין דולר לפני מספר השורה. למה שוי? כי אני הולך לגרור את הנוסחה הזו כלפי מטה לכל יתר הסטודנטים, והמטרה שלי היא שבעוד שציון הבחינה של הסטודנט ישתנה כלפי מטה בהתאם, ולכן אין צורך לקבע אותו, ולכן אין צורך בדולרים ב-C116, הרי שבהפניה לתא העזר ארצה שהוא לא ייגרר למטה, אלא תמיד יפנה לחמש, ולכן אני מקבע את השורה שלו כדי שתישאר קבועה בגרירה כלפי מטה, H דולר 116. את הדבר הזה אני יכולה לגרור. ללכת לפינה השמאלית התחתונה, גרירה. יופי. שימו לב שנוצר לי פה מצב שאחד מהציונים גבוה מ-100, אנחנו כרגע נתקן אותו ידנית. בהמשך הדרך נוכל להראות מה עושים כדי להימנע מהצורך בתיקון ידני כזה, בסדר? עם פונקציית E וכן הלאה. אבל כרגע אני אתקן ידנית כי אין יותר מ-100. אוקיי. עכשיו, אם אני רוצה את ממוצע הציונים פה, לא ביקשתי מפורשות, אבל נשמע לי הגיוני,
אני מצפה שממוצע הציונים יעלה גם הוא ב-5 או קרוב ל-5, כי סטודנט 907 לא קיבל פקטור. הדרך הקלה ביותר לעשות את זה, שימו לב חבר'ה, היא לאו דווקא באמצעות רישום, סם וסימון, למרות שזה יעבוד, לא סם, אברג', אברג' וסימון, אפשרי יעבוד, עוד פעם, אברג', מה קורה איתך אחי יקר? תודה. זה בסדר, אבל זה לא מאוד חכם. אתם יודעים מה חכם? לגרור. ואז תגידו, רגע, תעצור שנייה. אתה אמרת לנו קודם, שאם אני רוצה לגרור משהו, אני חייב דולרים, לא? אני אומר, לא. אם אני רוצה לגרור משהו, ולהשאיר חלק מהערכים קבועים, אז צריך דולר. כשאני גורר את הפונקציה הזו, חבר'ה, שמאלה, אני לא רוצה שמשהו יישאר קבוע. אני רוצה שכל הטווח יזוז לכיוון הגרירה, יזוז שמאלה. עכשיו, זה לכאורה נשמע לכם מוזר, אבל אחת מהבעיות של סטודנטים שנתקלתי בהם לאורך השנים זה שהם מנסים לחשוב בצורה של כללים טכניים ולא לפי הלוגיקה של הקיבוע. אתם מבינים? הרבה אומרים לי, שי, אני תמיד אזכור שכשאני גורר צריך קיבוע וכשאני לא גורר לא צריך. זה לא מדויק. זה נכון להגיד שכשאני לא גורר אין שום צורך בקיבוע, אבל לגבי מצב שבו אני גורר, שימו לב לאט, אני אשאל את עצמי האם יש לי מטרה שהגרירה תשאיר חלק מהערכים קבועים. אם אני רוצה לבצע גרירה שלא תשאיר כלום קבוע אלא תזיז את הכל בכיוון הגרירה, אין שום צורך בקיבוע. זה לא יהיה נכון לבוא ולהגיד כל הזמן צריך או לא צריך. מה שצריך להיות קבוע למרות הגרירה מקבעים, מה שאין צורך שיישאר קבוע לא מקבעים, ולגבי חישוב הממוצע אין לי שום צורך שהערכים יישארו קבועים בעמודה הימנית, אין לי מה לקבע. אבל זה ממוצע הציונים פה ופה. עוד דבר שהם ביקשו ממני זה לגבי החציון. עכשיו, חציון זה קצת יותר מושג בסטטיסטיקה, זה אומר מה הציון, או נקרא לזה כך, מה הציון ש-50% מהסטודנטים בגדול נמצאים מעליו ו-50% מהסטודנטים נמצאים מתחתיו. זה סוג של ערך יותר מייצג מממוצע שמושפע מאוד קיצונית מתצפיות חזקות. כלומר, תכף אנחנו אולי נעשה דוגמה להמחיש את זה, אבל בגדול, אם יש לי 4 סטודנטים שקיבלו 100 והאחרון קיבל 0, החציון יהיה 100, כי מעל 50% מהסטודנטים קיבלו 100, אבל הממוצע יהיה הרבה יותר נמוך. אז בסוג של מדד אחר, חציון, הערך ש-50% מהסטודנטים נמצאים מעליו, ו-50% מתחתיו כמובן, שווה, שימו לב, מדיאן. תמיד זה מזכיר לי מלון, יש מלון מרידיאן, אז זה מדיאן. אני יכול לחשב את החציון לפני פקטור, וגם את החציון אחרי פקטור. אפשר לראות שהחציון קצת שונה מהממוצע, כשאנחנו מקבלים ציוני מבחנים, אנחנו מקבלים גם וגם. כשבהרבה מקרים החציון יותר חשוב לנו, כי אם סטודנט הגיש מבחן ריק, זה ישפיע מאוד חזק על הממוצע, אבל לא בהכרח על החציון, כך שהוא יותר מייצג מהבחינה הזו. טוב, שי, אתה תכלול, תשאל אותנו מה המשמעות של החציון במבחן? לא. חשוב לי לומר, למי שזה קצת מהיר לו, הקורס שלנו הוא לא קורס בסטטיסטיקה. אני יכול לשאול איזו פונקציה מחשבת את החציון, או מה היה הדרך שבה אני כותב את פונקציית החציון וכן הלאה,
אני לא אשאל על המשמעות הסטטיסטית של הנתונים, זה לא התפקיד שלנו בקורס ואני לא סטטיסטיקאי, אבל שנדע שיש הרבה מאוד ערכים סטטיסטיים ואחרים שאפשר לחשב עם אקסל לפי הדרישות. ואתם בעבודה לומדים את הפונקציות הרלוונטיות לכם ומתעמקים במשמעות. אנחנו לומדים את זה יותר ככלי טכני, אני מודה. אז זה רמת ההסבר, לא להיכנס לעומק. דלת זו שאלה יפה. באמצעות פונקציה מתאימה, כמה סטודנטים נכשלו, ונחשב את זה לפני ואחרי פקטור. איך אני יודע כמה נכשלו? זה בעצם מצב שבו המטרה שלי היא לבדוק או לספור כמה ערכים פה נמוכים מ-60. אני בעצם רוצה להגיד לאקסל, אח שלי, תעבור פה אחד אחד, כל פעם שאתה רואה ציון נמוך מ-60, תספור אותו. אז האם זה נמוך מ-60? אקסל סופר אחד. כאן אקסל סופר שניים. את זה הוא לא סופר, את זה הוא לא סופר, את זה הוא לא סופר, את זה הוא לא סופר. כאן הוא סופר שלוש. תספור לי כמה פעמים ערך קטן מ-60 מופיע. השאלה איך אני עושה את זה. ויש כאן שני חלקים. קודם כל, השם של הפונקציה, רק ארשום אותו גם פה, שיהיה לכם קל, נקרא count if. count זה לספור, ו-if זה לבדוק. תספור אותו, תכלול אותו במניעה של הסכום, אם הוא עונה לתנאי מסוים. אנחנו מאוד אוהבים להציג את התנאי לציון כזה, גם בתא עזר, בהרבה מקרים גם כך זה יופיע בבחינה, ואני כותב כאן, ציון נכשל, צריך להיות, קבלו איך אני כותב את זה, קטן, הקטן זה שיפט, ואתם מכירים, שיפט ופסיק כזה על המקלדת, יש לכם כזה חץ שמאלה, קטן מ-60, אתם רואים? בעצם הסימן הזה אומר ש-60 הוא יותר גדול מהציון עצמו. אם הייתי רוצה לדעת מה הציונים שגדולים מ-60, אז הייתי עושה זאת בחץ הפוך. אבל אצלנו, קטן מ-60. עכשיו, אבל איפה אני רואה שהציון צריך להיות קטן? אז זהו, זו דרך הכתיבה. כשאני כותב את זה בצורה הזאת, הם רואים ש-60 הוא בצד של הגדול, ולכן מה שאני מחפש הוא קטן יותר. זו הדרך לכתוב לצערי או לשמחתי. עכשיו, איך אני כותב את הדבר היפה הזה מבחינתנו? אז קבלו, אני כותב שווה, אני כותב count if, ובתוך פונקציית count if, חבר'ה, זו הפונקציה הראשונה שהיא יותר מורכבת, כי יש לה שני חלקים. חלק ראשון, צריך להגדיר לה איפה לבדוק, על מה לרוץ. וספציפית למעננו, אני רץ על ציון הבחינה, תקנו אותי אם אני טועה. אז count if, מה לסמן? את הטווח של ציוני הבחינה. תספור לי אקסל מתוק, כמה פעמים יש ציון נכשל בטווח הזה. קודם כל, אחרי פקטור, לא? סליחה? אחרי פקטור או לפני פקטור? נעשה גם וגם, נראה כמה זה עושה. פסיק. אחרי הזנת הטווח, לפני או אחרי פקטור, אני אעשה גם וגם, אני כותב או מפנה לתנאי הרלוונטי. ומה התנאי שלנו? קטן מ-60, אבל אני לא יכול לכתוב קטן מ-60 כך, אני צריך להפנות. אז אני מפנה, ואני סוגר את הסוגר. וואו, מה זה? מה הולך פה, שי? כן, פונקציית count if כוללת שתי הגדרות. היא כוללת הגדרה של באיזה טווח או על איזה טווח נתונים אני מבצע את הבדיקה, והיא כוללת הגדרה של מתי לכלול, לפי איזה קריטריון. כאן הקריטריון שבו אכלול, שזה הפרמטר השני להזנה, הוא ציון שקטן מ-60, האחרים פשוט לא ייספרו.
אוי, שלושה נכשלים. זה הגיוני? בוא נראה. נכשל, נכשל, נכשל. ייי! עכשיו, זה המצב, כמו שאתה אומר, לפני פקטור. אולי אני ארשום את זה פה שיהיה נוח. וכמובן, אין לי שום בעיה לחשב את זה גם אחרי פקטור. שווה count if, אני יכול לעשות גם גרירות וזה, אבל בוא נעשה מחדש, שווה count if, רגע שי, מה אמרת לי? קודם כל, את כל הטווח שבתוכו אני מבצע את הבדיקה, כל הטווח שבתוכו אני מבצע את הבדיקה, פסיק, והקריטריון או התנאי שבהתקיימו נספור את התא. התנאי שבו נכלול ערך נכשל הוא ציון קטן מ-60, תנאי שמופיע בתא הזה. כמה נכשלים יש אחרי פקטור? לדעתי, אם אני מביט בעין, סתם ככה בשביל הסבירות, אני רואה שניים, נכון? מקווה שאתם גם רואים כשאתם עוברים על העמודה המסומנת. אז אם אני אקבל פה כתוצאה מהנוסחה ערך שונה מ-2, כנראה משהו נדפק. ייי! וכמובן, בגלל שזו פונקציה חדשה ויותר מורכבת, אני אדאג לבצע פה פורמולה טקסט עם הפנייה לתא ולהסביר מה לעזאזל עשיתי פה. פונקציית count if, תסביר לנו לאט שי, זו פונקציה שמקבלת כקלט, היא רצה על טווח ערכים, במקרה שלנו טווח הציונים אחרי פקטור D116 עד D126, וסופרת, לא סוכמת, סופרת, מונה או מניה קוראים לזה, כמה ערכים בטווח עונים לתנאי מסוים שבמקרה הזה זה התנאי של ציון נכשל שמופיע בתא H119. אז רגע, נסמן את זה. טווח התאים שעליו אני מבצע את הבדיקה זה טווח ערכי ה-D, בואו נעשה את זה ככה. הופה, הנה. טווח הערכים שעליו מבוצעת הבדיקה. יופי. ופרמטר נוסף שייכלל באותה נוסחה ממש, יהיה, או לפה, המתוקי הזה הולך להיות התנאי הספציפי בתא העזר שמגדיר כישלון. שי, איך הפונקציה הזאת יודעת לא לרדת מה-H119? כאילו, למה לא צריך לקבע אותה, נגיד? כי לא גררתי. כתבתי את זה רק פה. אבל אם היית גורר לאחרי פקטור, כן היית צריך לעשות... אם הייתי גורר נניח מפה לפה הייתי נדפק, תראי. כן. את צודקת, אני כתבתי אותה מחדש, אז אין צורך. זו הערה במקום, אנחנו נשתדל לתת לה ביטוי מפורט בתרגיל נוסף. אוקיי. עוד דבר מעניין, באמצעות פונקציה מתאימה, את זה אני אוהב. אני רוצה את הממוצע של העוברים בלבד. לפעמים, חבר'ה, אתם מקבלים ממוצע ציונים במבחן, אתם רואים את ההתפלגות באתרים? לדעתי כן. אתם רואים את ההתפלגות ואתם רואים שהמרצה קיבל בקורס ממוצע מאוד נמוך, 65, לא משנה כמה. ולפעמים זה נראה כאילו על הפנים, אבל לא תמיד. כי מאוד יכול להיות שמה שקרה זה שניגשו למבחן הרבה נכשלים שלא ידעו כלום וקיבלו אפס, כי ניגשו ככה עלא באב אללה רק לראות איך המבחן, לא היה להם זמן ללמוד, וכל מי שכן למד קיבל 90 או 100.
בהרבה מקרים, כדי לבחון סיטואציה כזו, אני רוצה לחשב ממוצע, במקרה הזה ממוצע ציונים, רק על חלק מהאוכלוסייה. רוצים לקחת את זה למישור העסקי? בבקשה. נניח שאני רוצה לחשב את ממוצע השכר, אבל רק של המנהלים, או ממוצע השכר רק של סניף תל אביב. לחשב ממוצע לערכים, לא באופן גורף, אלא רק לאותם ערכים שמקיימים תנאי מסוים. לטובת העניין, יש לנו פונקציה רלוונטית שנקראת average, ממוצע, if. רואים כאן מוטיב חוזר, חבר'ה? כשאני רוצה לבצע פעולה חישובית על נתונים עם תנאי, בדרך כלל זה יהיה שם הפונקציה ו-if. שם הפונקציה לפי הפעולה, למשל ממוצע, ו-if כדי לייצג את התנאי שעל בסיסו אני מיישם את הפונקציה. אני אסביר. אז מבחינתי, קודם כל, ממוצע עוברים זה חבר'ה שלהפך, הם קיבלו מעל או לפחות 60, אני ארשום את זה. ציון עובר, גדול או שווה 60, ככה, וממוצע עוברים אומר שווה לאט, average if. מה זה average if? זו פונקציה שמקבלת כקלט שני, או סליחה, פוטנציאלית אגב שלושה רכיבים. היא מקבלת קודם כל את הטווח הרלוונטי, במקרה שלנו טווח הציונים, וכמו במקרה של count if, היא מקבלת קריטריון. מה הקריטריון פה? הואיל והמטרה שלי היא לחשב רק את ממוצע העוברים, אני כותב שווה average if על הטווח, פסיק, ומסמן את התנאי של ציון עובר. אז פסיק מסמן את התנאי של ציון עובר. אוקיי, אז תבצע לי חישוב ממוצע של הטווח, פסיק, רק אם הציון גדול שווה 60. אני סוגר את הסוגר כרגע, אפשר להוסיף עוד דברים, אבל זה היישום הבסיסי, ואני לוחץ Enter. וואו, תראו איזה קטע, יצא לי פה ממוצע הרבה יותר גבוה. למה? זה מאוד הגיוני שאם אני מוציא החוצה את הנכשלים, כל מי שעבר קיבל, כל מי שעבר, הרבה מאלה שעברו קיבלו ממוצע יחסית יפה. מה לגבי אותו דבר לאחרי פקטור? אני כרגע לא אגרור, למרות שאת צודקת, אפשר עם שינויים מתחייבים, רק כדי ליישם עוד פעם, כדי להיזכר בתהליך. חישוב ממוצע של ערכים שעומדים בתנאי שווה average if, פתח סוגריים, סמן בבקשה את הטווח שעבורו אתה מבצע את החישוב של הממוצע, את הבדיקה, סליחה, של הממוצע, ופסיק. אנחנו רוצים כעת את הקריטריון שהוא ציון עובר, גדול שווה 60. סוגר את הסוגר, קיבלתי. אמנדה שואלת, אפשר היה לעשות סינון מעל 60 ועליו הממוצע? אפשר, אבל זה הרבה פחות יעיל, כי ברגע שאת רוצה לעשות הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד עיבודים, כל פעם לסנן ואז לעשות ממוצע, להסיר את הסינון, זה לא יהיה חכם. אני משתמש בסינונים בעיקר במצבים שבהם יש לי סיבה מאוד מוגדרת, שמבחינה חזותית אני רוצה להציג למשתמש רק את הנתונים שהוא רוצה. כלומר, זה פחות כלי עיבוד סינון מבחינתי ויותר כלי תצוגה. רוצים ממני, המנכ״ל רוצה ממני דוח ספציפי רק על אנשים מסוימים, אני משתמש בסינון. אבל אם הוא רוצה סטטיסטיקות, אני בדרך כלל לא אבצע סינונים, אלא אבצע את הסטטיסטיקות ואשלח לו בצורה הזאת. כמובן, עם וריאציות. גם כאן, אני כמובן צריך לתת לכם איזשהו כיוון, ואין לי כאן מספיק מקום להסביר את זה, אז אני אסביר את זה פה עם חץ למטה, עם הנוסחה המלאה, קבלו, שווה פורמולה טקסט, שתיל, ומה לעזאזל עשינו פה? שווה זה פעולה חישובית, ברשותכם אני לא רושם את זה, אלא אם כן ממש תרצו. average if זה שם הפונקציה,
שמקבלת כקלט רשימת ערכים וכן תנאי ומבצעת חישוב ממוצע רק על אותם הערכים שעומדים בתנאי. ייי! ואז רשימת הערכים בספציפית פה זה רשימת הציונים אחרי פקטור. והתנאי עצמו שמוזן לאחר מכן הוא התנאי של ציון עובר גדול שווה 60 שמופיע בתא H 122. ייי! עכשיו יש כאן עוד דברים שאפשר לעשות עם הדבר היפה הזה, אבל זה הכיוון הכללי שלנו. אגב, בואו נעשה עוד דבר מעניין שקשור לניתוח מידע עסקי בעולם האמיתי. אתם יודעים, אבל לפני זה אתם בטח רוצים איזו שאלה גם קצת יותר קצרה ממבחן. בואו נראה אם עשיתי פה הכל. כן. אני אעשה, אחרי שחפרתי לכם פה על שאלה 2, כמה שאלות אולי קצרות בסגנון מבחן, אז בואו נעשה את זה. שאלה 2.1. סגנון בחינה בסיסי. שי, מתי יהיה לא בסיסי? קודם כל יש לנו חזרות וכולי. דבר שני, בדרך כלל מתי החומר קשה? כשאתה צובר הרבה פונקציות והרבה ידע, ואז אתה צריך לדעת איזה כלי. כרגע זה בסיסי, כי אנחנו לומדים מספר מצומצם של כלים. לאט לאט, לא להילחץ. סגנון בחינה בסיסי. ואז אנחנו אומרים כך, אמנדה עובדת בחברה לשיווק נקניק. להלן נתונים לגבי, נקרא לזה, איזה נתונים את רוצה, אמנדה? אני לא יודע. להלן נתונים לגבי מאפייני הנקניק במבחן טעימות עיוור שבוצע מטעם ישראל היום. סוג הנקניק, ציון, בסדר? ואז סוג הנקניק, נקרא לזה נקניק תה, נקניק, אני יכול לעשות נקניק על שמך אמנדה, נקניק אמנדה, אני אעשה גם נקניק שי, שלא תחשבי שזה בקטע רע. יש לנו איזה קבל, מה? אפשר גם פסטרמה. פסטרמה, נכון? יש לנו נקניקייה, יש לנו צ'וריסו. בסדר. עכשיו, ציון במבחן טעימה יהיה 8, 5, 4, או לא, אמנדה ניתן לה גבוה. קבנוס, 2, פסטרמה, 7, נקניקייה, 6. וצ'וריסוס, נעשה את זה 3.5 או 3.4 גם בסדר. יופי. נוסיף פה עוד תא עזר. רגע, ממוצע ציונים בענף הנקניק הוא 4.8. מה זאת אומרת? ישראל היום בדקה הרבה נקניקים של הרבה חברות, והממוצע הכללי היה 4.8. בחברה עצמה הנתונים הם אלה, לא יודע כמה זה יוצא, תכף נראה. ועכשיו, הנדרש כאן הולך להיות מאוד פשוט. אני רגע רושם את זה כאן, פה. נרשום כאן רגע, מספר נקניקים. מעל הממוצע, בסדר? ואני כותב את זה כאן. עכשיו זה יציג לנו פונקציה חדשה שעוד לא הצגנו, אבל שנייה אחת נחשוב על זה בהיגיון. נדרש מבין הנוסחאות הבאות איזו מתאימה להשלמה רלוונטית של הערך בתא C160. יש לפעול בצורה יעילה ולהימנע מקיבועים מיותרים. ואז נרשום כאן א', יש לנו שווה average if, ואז נעשה C152.2 C158 פסיק F152,
ב' סליחה, אני צריך את זה בינתיים. אותו דבר, זיז אותו טיפה, תודה, עם דולאריס. אפשרות ג' תהיה כמו א', אבל עם פונקציה שנקראת countif. ואפשרות ד' תהיה countif עם דולרס, רק על ה-F 152, וה' כל התשובות שגויות. הפסיק הזה תתעלמו ממנו, זה רק עניין של תצוגה, כי אקסל משתגע לי פה, זה לא כמו וורד. ואז השאלה, מה האפשרות שבה אני אבחר מבין האפשרויות המוצעות לי? וכמובן שדבר ראשון, לפני שאני עוד מסתכל פנימה על הדולרים, לא דולרים, בלגנים, אני שואל את עצמי, מהו שם הפונקציה המתאימה, נכון? ואני חושב עם עצמי, אפילו מבחינה הגיונית, מה זה average? זה ממוצע. מה זה average if? כמה ערכים, או סליחה, תחשב ממוצע רק על ערכים מסוימים. האם אני רוצה לחשב פה ממוצע? התשובה היא לא. כי שימו לב, אולי אני אדגיש את המילה, רצו את מספר הנקניקים, כמה סוגי נקניק מקבלים ציון שהוא מעל הממוצע. כמה סוגים? כמה זה אומר לספור. אם למשל זה מעל הממוצע, אני סופר אחת. אם זה מעל הממוצע, אני סופר שניים, וכן הלאה. Average if מחשב ממוצע על ערכים, אם המטרה היא לבדוק כמה ערכים, לספור כמה ערכים עונים לתנאי, פונקציית ספירה, ההקשר הוא הקשר של count. בדקה אחת אני רושם את זה, לאט. ראשית, בשאלות כאלו חשוב מאוד לזהות את סוג הפונקציה תחילה. פונקציית average if היא פונקציה מחשבת ממוצע של ערכים שעומדים בתנאי מסוים. כאן ביקשו לדעת כמה, לספור כמה, נקניקים או סוגי נקניק עונים לתנאי מסוים, לכן סוג הפונקציה היא לא ממוצע, אלא ספירה. בסדר? זה כמובן ספירה בכפוף לתנאי, אבל זה עדיין לספור כמה נקניקים עומדים בתנאי ולא ממוצע של הנקניקים שעומדים בתנאי. לכן פונקציית הבסיס היא countif. רוצים לספור count כמה סוגי נקניק עונים לתנאי שזה if, countif. יופי. עכשיו אנחנו רוצים לבוא ולבדוק מהי הנוסחה הכי מתאימה פה, ועל פניו א' וגם ב' נפלו. אני נשאר עם ג' או ד' או ה'. נתחיל לאט לאט, ובמיוחד כשאני רואה באפשרויות התשובה דולרים, אני אוהב לשאול את עצמי, האם זוהי נוסחה שאני הולך לגרור ויש לי מחשבה להשאיר חלק מהערכים קבועים? כי רק אם אני הולך לגרור וגם אני רוצה להשאיר חלק מהערכים קבועים, זה המקרה שבו קיבועים אולי יעזרו לי. רגע, אני מסתכל על הלוח, האם אני רוצה לגרור את זה שמאל הימינה שכפול? על פניו לא. אם אין לי סיבה לגרור ימינה שמאלה למעלה למטה, כמובן שהדיון במה להשאיר קבוע בגרירה לא רלוונטי. בקיצור ולעניין חבר'ה, אין גרירה, אין קיבועים, ד' נופל גם. הועיל,
ואת הנוסחה יש ליישם בתא אחד ויחיד, ללא גרירה לצד ערכים קבועים. גם ד' שכולל קיבועים בסימוני דולר, לא רלוונטי ונופל. אתם יכולים להגיד, שייקה, אם כך, אז זה ג', לא בטוח, אולי זה A. שימו לב לדין. נכון שביקשו שנגיד כמה נקניקים הם מעל הממוצע? עכשיו אני מודה שאני קצת כלבלב פה, בסדר? אבל תמיד שווה לקרוא לאט. כי לפעמים כשאני במבחן ואני מקבל אולי שאלה כזו, אני כל כך בטוח בעצמי, שי זה קאונטיב ברור, אתה רוצה לספור כמה ערכים, יש לך פה את הטווח, הטווח טוב, יש לך פה הפנייה לתא, F152, בלי קיבוע, זה פצצה. ואז יש לי הערה מיובל, שי לא נכון, זה A. וכשאני שואל, איך יכול להיות שזה A, אתם אומרים, שי תשים לב טוב מה עשית קודם, ותשים לב מה הדרישה. הדרישה איננה לנקניקים שהציון שלהם הוא בדיוק 4.8, הדרישה היא לנקניקים שהציון שלהם הוא מעל 4.8. אז אם תא העזר היה בנוי בצורה הזו, באופן שבאמת מייצג את התנאי, יופי יובל, גדול מ-4.8, הייתי מאוד שמח והייתי רוקד סמבה כל הדרך אל הבנק. אבל אין, נתנו לי תא עזר דפוק. ולכן, אם אני במבחן, הרי במבחן אני לא יכול לתקן את העזר, גייס, ונתנו לי תא עזר דפוק ברמות, אני אומר, מבחינתי, אף תשובה לא מתאימה, מצטער, אני צריך לתקן פה נתונים, אני לא יכול להפנות על תא הזה, זה לא יעבוד, נקודה. ואז אני אומר, לגבי אפשרות ג' היא כמעט נכונה, אבל לא. מדוע? רגע, אני ארשום את זה, אני מעתיק את זה לפה, ואני אומר, הפונקציה הנכונה היא באמת קאונטיף, לספור כמה ערכים עומדים בתנאי, במקרה הזה, של גדול מהממוצע. מעבר לזה, אני רוצה לבצע את הבדיקה על כמה ערכים עונים לתנאי הזה. נלך לפה, בטווח הזה. טווח הערכים שעליו בודקים את התנאי. הוא תקין. ולבסוף, הבאסה היא פה. זה דרק גדול. זה לא טוב. למה הדבר הזה דפוק? כי בתא F152 מופיע הערך, זה היה 4.8, תכף נראה. כן. אם מפנים לתא זה, אקסל יספור רק ערכים שזהים ל-4.8. זה לא מה שנתבקשתי לעשות. מה שנתבקשתי לבצע זה תאים שהם, חבר'ה, מעל 4.8. כלומר, התא, תא העזר, היה צריך להיות מוגדר כך. גדול, מ-4.8. הואיל והוא לא מוגדר כך, אין לי אפשרות, בנתונים הקיימים, ליישם את הנוסחה לפי הנדרש. ואם אתם לא מאמינים לי, וזה משהו שכדאי לעשות באופן כללי, כשאתם פותרים שאלות ממבחנים וכולי, ודברים לא מסתדרים, אפשר תמיד, אמנם בבית, לא במבחן, לבוא ולהציג את הערכים ולעשות את הפונקציה ולראות איך היא לא עובדת. אז בואו נראה את זה גם.
פה שווה count if, תו סוגר, range, פסיק, קריטריון, סוגר, אפס. באמת נראה לכם שאין לי אף נקניק שהוא מעל הממוצע? יש גם תה, גם אמנדה, גם פסטרמה, אבל זה לא הוגדר נכון אם אני משנה פה את התנאי ולא צריך לעשות שינוי גדול. מושלם. אבל במצב הקיים פשוט אי אפשר לעבוד על זה. דווקא זה היה סגנון בחינה סבבה, זה לא היה בסיסי. אני יכול למחוק את הבסיסי, כי היה פה את הטריק, שמי שלא שם לב, קרא מהר, אמר רגע, כתוב 4-8, זה מספיק טוב לי, קצת בסה. וזה צריך לקרוא לאט. אז התשובה היא, היי, קודם ציינתי מה התשובה הנכונה דרך אגב? כן, פה ציינתי. כאן אני גם רוצה לציין. All right. בוא נראה. טוב. אני רוצה לבוא ולייצר כאן, בוא נרשום, מה עשינו שנדע. יופי. כאחת. מצוין. אני רוצה עדיין לעבור בעולמות ה-count על count ו-count a. זה פונקציות מאוד קטנות וקלות, לכן זה בסדר לעשות אותן באזור הדמדומים של השיעור. שאלה שלוש, פונקציות count ו-count a. מאוד קלות. אני רושם לכם, לפניכם, נתונים לגבי זמני ההמתנה במוקד השירות שאותו מנהלת יובל, או מנהלת, צריך לדעת, בחברת נקניקים גדולה. בסדר? ואז יש לנו תאריך, זמן המתנה בדקות, ממוצע כזה. יש לנו 1 בינואר 2024, ואני אוסיף פה תאריכים, לא באמת משנה. איזה יופי, בסדר? ואני אוסיף כאן כמה מילים, המוקד סגור, המוקד סגור, חופש, זהו. ביתר המקרים יהיו זמני המתנה ממוצעים בדקות. יופי. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה לענות לשני נדרשים מאוד קטנים לסיום סיומת. א', שימו לב, כמה ימי עבודה, ימים שבהם המוקד לא סגור או בחופש, נכללים ברשימה לעיל. יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אנחנו נעשה את זה עם פונקציה מסוימת. וב', כמה ימים בסך הכל נכללים ברשימה לעיל, בלי קשר בחופש או לא בחופש. אז יש כאן דבר מאוד נחמד, יש פונקציה מאוד פשוטה שמתאימה לזמן הזה של השיעור, שבו חלקנו כבר עייפים וזה בסדר, אבל קיימת פונקציה שנקראת count, שהיא פונקציה מאוד פשוטה, היא מקבלת רשימת ערכים וסופרת רק את הערכים המספרים. כלומר, במקרה זה, אם נפעיל את פונקציית count, היא תתעלם בספירה מהתאים שבהם קיים מלל כגון המוקד סגור או חופש, וכך נקבל רק את ימי הפעילות שבהם יש ערך מספרי של זמן המתנה. מבינים את הכוונה? נניח במקרה של סטודנטים, יש כל מיני ציונים, ועל חלק מהסטודנטים כתוב לא נבחן. אם הסטודנט לא נבחן, אני רוצה לא לספור אותו בכלל במספר הנבחנים. בסדר? זה בגדול הרעיון.
עכשיו הפונקציה היא מאוד פשוטה, בואו ניישם. א', מספר ימי עבודה, ימים שבהם הערך הוא מספרי ולא טקסט, count, וזה מאוד פשוט לשעה המאוחרת הזו, כי זה בסך הכל לסמן את הערכים הכי פשוט בעולם. שרתי את הפשוט לסוף. ובית שואל אותי כמה ימים בסך הכל נכללים ברשימה הזו, ושימו לב, פונקציית count a זה קיצור של count all, זה אומר תספור את כל סוגי הערכים שיש, לא מעניין אותי, מספר, טקסט, לא אכפת לי, הכל. מקבלת רשימת ערכים וסופרת את מספר הערכים ללא תלות בסוגה, כלומר כן מתייחסת לטקסט או סימונים וכן הלאה, לא רק למספרים. וזה חשוב, כי אם המטרה שלי לדעת כמה ימים יש בטווח מסוים, אז אני לא צריך, לא מעניין אותי כל כך האם הערך מספרי או לא, כל עוד יש שם משהו, תספור. בואו נעשה את זה. מספר ימים כולל בטווח, שווה count A, סליחה, שווה count A, מסמן, 10 ימים. עכשיו, מה שיפה זה לראות שאם למשל אני אומר לכם, אוי, גם בחמישה בינואר היה סגור, שי, שכחתי. אז אני משנה את זה, המוקד סגור, ועכשיו השאלה, וזו שאלה טובה למבחן, אם אני משנה את זה למוקד סגור, מה יושפע? השבע, העשר, או גם וגם? אם אני משנה את אחד הערכים כאן, ממספר לטקסט, מה יושפע? אקאונט, אקאונט A, או גם וגם. התשובה היא, רק אקאונט יושפע. למה? כי אקאונט סופר רק ערכים מספרים, מספריים. אז אם אני הופך ערך מספרי לטקסט, הוא כבר לא ייספר, ונקבל פה ערך נמוך יותר. לעומת זאת, הועיל וקאונט A סופר הכל כולל הכל, הוא לא יושפע משינוי סוג הערך בתא. טוב, חפרתי לכם קצת, לא נורא, יש עוד הסברים בסילות וכן הלאה, וכמו תמיד, עם הקבוצות האחרות אני אפתור תרגילים דומים, אבל גם טיפה טיפה שונים, כדי שתוכלו לתרגל גם בבית על בסיס קבצי אקסל, תרגילים עם פתרונות. אני יודע שאני צריך לשחרר אתכם, אז מבחינתי אני לא בורח לאף מקום אם מישהו רוצה להתייעץ או לשאול עוד, אבל את החלק המוקלט של המפגש אנחנו עוצרים כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים ולנוכחות באולפן, שלכם הכי טוב שאפשר, ויום שקט, ללא בלגן. ביי שי, תודה רבה. יש.